דרכי ההתקשרות השתנו מאוד בשנים האחרונות. כיום אנחנו יכולים להיות בקשר מכל מקום, מהמשרד, מהבית או באמצעות המכשיר הסלולרי שלנו. אנחנו רוצים את האפשרות ליצור קשר עם הצוות שלנו והלקוחות שלנו, לא משנה איפה אנחנו נמצאים ולא משנה איפה הם נמצאים בעולם. יש הרבה חברות תקשורת שמספקות פתרון טלפוניה לעסק שלנו. אז איך נבחר איזו חברה הכי טובה עבורנו? ובכן, בואו נסתכל על איך אמורה להיראות מערכת הטלפוניה האידיאלית שלנו. דבר ראשון, אנחנו רוצים מערכת טלפוניה מקצועית וגמישה מאוד, עם תכונות כמו תפריט קולי, תא קולי, שיחות ועידה, המתנה בתור, הקלטת שיחות ועוד. אנחנו רוצים לחבר את כל שלוחות העובדים כדי שנוכל להתנהל כמערכת טלפוניה אחת, לא משנה היכן הם ממוקמים בעולם. בנוסף, אנחנו רוצים לחבר בקלות את כל המכשירים הקיימים שלנו, כמו טלפונים סלולריים, טלפונים שולחניים, מחשבים נייחים, טאבלטים, מחשבים ניידים וגם מכשירי טלפון מתקדמים ורב קווים. כמובן, אנחנו חייבים לשמר את מספרי הטלפון הקיימים שלנו, וגם שתהיה אפשרות לקנות חדשים, כולל מספרי 1-800, מכל מקום שנרצה. ושנפסיק לדאוג לגבי תעריפים של שיחות מקומיות או לכל מדינה שנתקשר. ואם אפשר, שלא נתעסק עם ספקים נוספים, ושלא נתחייב לחוזים ארוכי טווח. יהיה נחמד אם נוכל בעצמנו לבצע אילו שינויים שנרצה, מתי שנרצה. זה אומר שמערכת הטלפוניה שלנו חייבת להיות ממוקמת בענן, ואין סיבה שנהיה בני ערובה של מערכות טלפוניה ישנות. והכי חשוב, אנחנו חייבים מערכת טלפוניה בענן שמסוגלת לתפקד גם במקרים של הפסקת האינטרנט או אפילו הפסקת חשמל. זה אומר שחברת התקשורת שלנו חייבת להיות מחוברת למספר תשתיות אינטרנט וגם מחוברת לכל רשתות תקשורת קוויות וסלולריות לצורך גיבוי. ובכן, אין צורך להמשיך לחפש. פון סיסטמס היא מערכת טלפוניה מהפכנית, אמינה ובמחיר הוגן, שעומדת בכל הדרישות ותגדל עם העסק שלנו לעבר העתיד.